חבר'ה לרוץ ליד בנימין. הגענו לפה לחסימה, צומת נחושה, לצערנו משאיות עברו, לא הצלחנו למנוע אותם, אבל כל אחד שהגיע לפה הוא גיבור, ואנחנו ביחד מנצחים את האויב, ויש מחר עוד חסימות ועוד חסימות. תבואו מחר עוד פעם, כל מקום יש חסימות. עם ישראל חי, עם ישראל חי, תבואו, תחסמו,